תסבירי לי, גבירתי, איזה קבוצה את כל כך אוהבת? יובנטוס. למה? כי קבוצה טובה. איזה שחקנים את אוהבת ביובנטוס? בואי נראה. נדווד, בופון, דל פיירו, גלזגר, וזהו. וזהו. זה השחקנים הכי טובים, נכון? נכון. למה? כי הם מנצחים. נכון. את מי הם מנצחים? את אינטר. ומה אינטר? את אוהבת את אינטר? לא. למה לא? מה אמתיך? היא קבוצה רעה. למה היא קבוצה רעה? כי היא מפסידה. רק בגלל שהיא מפסידה? חשבתי בגלל שהם תמיד מרביצים ושהשופטים עוזרים להם תמיד, לא? לא. הם לא עוזרים להם. בטח שכן. השופטים תמיד עוזרים לאינטר. וזה לא טוב, נכון? נכון. ונגיד, מה אינטר עושים כשהם משחקים נגד קבוצות אחרות? מרביצים. איך הם מרביצים? הם מרביצים. איך הם מרביצים? הם מרביצים עם מה? עם מה הם מרביצים? עם הכדור ועם הידיים. נכון, אז אינטר לא קבוצה טובה. נכון. נכון? ומי תמיד תנצח, יובנטוס או אינטר? יובנטוס. שכחתי. את יודעת שאינטר זה... טוב, לא משנה, זה לא יפה. מה? לא. מה? אחר כך. וזה לא מעניין. איזה צבע יובנטוס? שכחתי. תספרי לי. לבן. מה פתאום? עדן, השתגעת. השתגעת, אה? שחור לבן. באמת? כן? כמו מי? כמו איזה חיה? זברה. וזברה זה הסמל של יובנטוס, נכון? נכון. אז יובנטוס אלופים? אני אוהבת את יובנטוס וגם אני אוהבת זברה. נכון, כי זה הסמל של יובנטוס. כן. וגם אבל מי השחקן שאת הכי אוהבת? מכולם. בופון. בופון? למה? אני לא יודעת. סתם? טוב, בסדר. כי הוא בקבוצה טובה. אוקיי, טוב, יאללה. כי הוא בקבוצה טובה. אוקיי.